תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. הסיפור שלא סופר על ממלכת יהודה, פרק 14. הסיפור שלא סופר על גורלה של השפלה במסע סנחריב. לקראת סופה של המאה השמינית לפני הספירה, הייתה יהודה בשיא התפתחותה כממלכה בשלה ומפותחת. היא התבססה על מדרג יישובי צפוף למדי, שהיה פרוץ בכל חלקי הממלכה, ובו חבות וכפרים, יישובים משניים ויישובים מרכזיים. השפלה הייתה חבל הארץ המאוכלס והפורה ביותר בממלכה, ולכיש שימשה בירה משנית. בראש הפירמידה ניצבה ללא עוררין ירושלים, המרכז השלטוני הגדול והחשוב בממלכה, מקום מושב המלך וביתו, כהני המקדש, וחלק גדול משכבת העילית בעם. בתקופה זו גדלה ירושלים בשטחה. היישוב בה התפשט אל מחוץ לשלוחה הצרה הידועה בשם עיר דוד, החלה גם התיישבות בגבעה המערבית, ומספר תושבי העיר גדל כנראה פי עשרה, לעומת עשורים אחדים לפניכם. בתקופה זו נבנו בירושלים ביצורים חזקים ומפעל מים מתוחכם, גדלה במידה ניכרת כמות הממצאים המעידים על כתב וכתיבה, מנהל ופקידות, ועושר הממצא בעיר היה חסר תקדים. מערך יישובי ומנהלי זה ביטא את סופו של תהליך התפתחות ארוך שהתרחש במאות התשיעית והשמינית לפני הספירה. יהודה נהנתה משנים ארוכות של שקט, ששיאן במחצית השנייה של מלכות אחז ובעשור הראשון למלכות חזקיהו בערך מ-730 ועד תחילת המאה השביעית לפני הספירה. בשנת 705 לפני הספירה נהרג המלך האשורי סרגון בעת תבוסה קשה של הצבא האשורי בארץ טבל שבמזרח אנטוליה, במלחמתו בשבטים שפלשו לאזור. גופתו של סרגון לא הוחזרה לאשור ולא הובאה לקבורה ומרידות פרצו מיד בכל רחבי האימפריה. בבבל הומלך שוב בתמיכתו של מלך אילם, מרודך בלדן שעליו דרך אגב מסופר גם במלכים ב' כ', פסוקים 12-19, ובקצה האחר של האימפריה התארגן מרד של קואליציית ממלכות שבראשו, בראשה, חזקיהו בתמיכת מצרים. יהודה ושכנותיה ידעו שלרשותן זמן קצוב עד שהצבא האשורי יגיע כדי לדכא את המרד. הן הקדישו את השנים 704 עד 701 לפני הספירה לביצור ולהכנת הצבא לקראת המסע האשורי שיגיע. כחלק מההכנות הללו נעשתה הפיכה בעקרון, מלך עקרון פאדי נמסר לידי חזקיהו, העיר בוצרה והפכה לחלק מהקואליציה של הממלכות המורדות. גם באשקלון הוסר מכיסאו המלך רוקיבטו שהיה נאמן לאשור, ובמקומו עלה למלוכה צדקה, בן למשפחת המלוכה, אבל מהצד שתמך במרד. המסע הצבאי של אשור אכן לא איחר לבוא. מהשחזור ההיסטורי עולה שברית הממלכות המורדות התרסקה בתוך זמן קצר, הצבא המצרי שהגיע לעזרת הממלכות המורדות נהדף, וסנחריב התפנה להעניש את יהודה. הוא נקט מדיניות החרבה שיטתית של השפלה, של הנגב, ואולי גם אזורים נוספים של ממלכת יהודה, והשאיר את הממלכה חרבה וחבולה. חורבנן של כל ערי יהודה הבצורות, כפי שמתואר במלכים בי"ח 13 או 46 ערים לפי כתובת סנחריב, ביחד עם הגליות רחבות היקף. חוללו את המשבר הדמוגרפי והיישובי הגדול ביותר בתולדות יהודה. נוסף על הלכיש, חרבו כל ערי השפלה. בית שמש, תל בט"ש, אזיקה, תל בית מירסים, תל גודד, תל חליף, מרישה ותל עיתון. חבל הארץ החשוב והעשיר בממלכה, שחווה פריחה והתפתחות במא... במאות ה-9 וה-8 לפני הספירה, היה מיושב בצפיפות והפך למרכז הכלכלי והמנהלי של ממלכת יהודה, חרב, נעזב לשנים רבות. ולא התאושש עוד. חרבה גם התשתית המינהלתית והכלכלית של הממלכה. יהודה שילמה לאשור מס כניעה כבד ונאלצה להעלות מס שנתי גבוה, מה שהקשה מאוד על כלכלתה. הממלכה העצמאית המשגשגת של שלהי המאה השמינית לפני הספירה, שלא ניזוקה במלחמות מאז המאה העשירית ועד ימי חזקיהו, סבלה כעת מהרס, חורבן והידלדלות אוכלוסייה. נראה שמטרתו העיקרית של סנחריב הייתה להחליש את ממלכת יהודה, שנותרה כוח עיקרי באזור התווך שבין שלטון אשור לשלטון מצרים. מלכי אשור ביקשו לסכל כל ניסיון של התגבשות כוח שעלול היה לסכן את ההגמוניה שלהם באזור החיץ עם מצרים. סביר להניח שהפיקוח של פקידי אשור על המתרחש ביהודה היה כעת צמוד יותר, ואפשר אף להניח שלאחר כניעת חזקיהו, הוא מינה סנחריב את מנשה, בנו הצעיר של חזקיהו, לעוצר, ליורש העצר בממלכה. בעקבות מסע סנחריב וחורבן השפלה, הוגלו מיהודה עשרות אלפי תושבים, ודומה שחלק מהתרוגנות השפלה מתושביה, ואולי גם דרום הר יהודה ובקעת באר שבע, ערד, נבע מהימלטות פליטים רבים מאזורים אלה ערב המסע האשורי, במהלך המסע האשורי ומיד לאחריו. פליטים אלה מצאו מקלט גם בירושלים ובצפון הר יהודה, והם שהביאו לידי גידול מהיר באוכלוסייתה של ירושלים. אפשר גם להניח שהם היו הבסיס להסדרים החדשים בחבלים הנוספים בהר יהודה ובחבל בנימין, אזורים שלא נפגעו במסע האשורי כמו השפלה. המקורות האשוריים על מסע סנחריב מדגישים את גורלה של השפלה. כתובת הזיקה מתארת את המלחמה שערכו הבבלים כנגד העיר, את כיבושה של הזיקה ואת החורבן המוחלט שלה. הכתובת המלכותית של סנחריב, המנסרה על עותקיה השונים, שמשמרת את הכרוניקה המלכותית הרשמית של מלך אשור, היא ביטוי רשמי של אידיאולוגיה מלכותית שלא מכוון להיות תיאור אובייקטיבי וריאלי, אלא תיאור אירועים באמצעות נוסחאות קבועות שיש להן תפקיד אידיאולוגי. התיאור של המסע האשורי בכתובת נמסר בהתאם לסדר הגיאוגרפי, כלומר הוא מתחיל מאזור החוף ואחר כך הולך לאזור ההר, כאשר הכיוון הוא מצפון לדרום. ברור מכאן שיהודה נמצאת בסופה של הכתובת, שכן היא גם בהר וגם בדרום. לאור העיקרון הזה, תיאור המתחיל בחוף הפיניקי, אחר כך עובר לתיאור הבריחה של לולי מלך צידון, בעקבות זאת לפי התיאור נכנעות גם ערי החוף עד אזור עכו. זה השלב שבו מלכים נוספים מגיעים כדי להיכנע לאחר שהבינו שאין להם סיכוי מול האשורים, והכתובת מונה את כל המלכים שנכנעו, כאשר מתחילה מהמלכים מצפון, אזור החוף, נזכרים ראשונים, מלכים מדרום אזור החוף נזכרים אחריהם, והמלכים מממלכות עבר הירדן נזכרים בסוף. מי שנשארו כעת הם מלכי אשקלון, עקרון ויהודה, שלא נכנעו מיד בתחילת המסע וכאכן צפוי להם גורל מר. צדקה, מלך אשקלון, הוגלה, והמלך שקדם לו הוחזר לידי אשורים לכיסאו. העיר שועבדה, וחלק גדול מערי הממלכה של אשקלון באזור היר... הירקון, נכבשו. זה היה השלב שבו אנשי עקרון נבהלו מהמרד, ומשיתוף הפעולה שלהם עם ממלכת יהודה, אבל זה כבר היה מאוחר. זה היה הזמן למסע על יהודה שלפיו, אני מצטט: "אך את חזקיהו היהודאי, אשר לא נכנע לעולי, על ארבעים ושש עריו הבצורות, ערי חומה, ועל הערים הקטנות לאין ספור שבסביבותיהן, שמתי מצור ולכדתי אותן בסוללות כבושות באפר, ובאלי מצור מובאים לחומה, בהסתערות חיל רגלים, במחתרות, בפרצים בחומה, ובמגדלי מצור. הוצאתי מתוכן מאתיים נפש. מקטון ועד גדול, איש ואישה, סוסים, פרדים, חמורים, גמלים, בקר וצאן, עד אין ספור, ומניתי עם שללי. ואותו, כלומר את חזקיהו, כלעתי כציפור בכלוב בתוך ירושלים. ירושלים עיר מלכותו. סגרתי אליו מגדלי מצור, ואת היציאה משער עירו עשיתי לו לדבר מאוס. קרעתי מארצו את ערב אשר בזזתי, ונתתי למתינתי מלך אשדוד, לפדי מלך עקרון, ולצלבל מלך עזה. צימקתי את ארצו, הוספתי מס ומנחה על מס הקבע הקודם, מתן שנה בשנה, והטלתי עליו. וחזקיהו עצמו, הוד מלכותי ויראתי, היממו אותו, והוא שלח אחריי אל תוך ננבי עיר שלטוני את הצבא השכיר שלו, ואת הצבא המובחר שלו, אשר הכניס לירושלים עיר מלכותו כדי לחזקה וכדי שיהיו לו לעזרה, יחד עם שלושים כיכר זהב ושמונה מאות כיכר כסף. פוך מובחר, גושים גדולים של אבן, מיטות שן, כיסאות משובצים שן, אור של פין, שן הבים, עצי קרוע והוואנה, אוצר יקר מכל סוג שהוא, וכאן מגיעה רשימה ארוכה של פרטי לבוש וכלי נשק, וכן את בנותיו, נשות ארמונו, מנגנים ומנגנות, ואת השליח הרכוב שלו שיגר אליי, לשם מתן מס הקבע, וכן כדי לערוך טקס השתעבדות. בהמשך לכתובת הרשמית הזו, התבליטים באולם הכס של סנחריב בבירתו בנינווה, מתארים את המצור ואת הכיבוש וההחרבה של העיר לכיש. עדות למרכזיות שהייתה לעיר הזו בזיכרון האשורי, ואולי גם היה זה פיצוי על כך שהאשורים לא כבשו את ירושלים. לעומת התיאורים הללו של המקורות האשוריים, וגם לעומת הממצא הארכיאולוגי, מתרכז התיאור המקראי של מסע סנחריב בירושלים. וזאת למרות שהמחברים ידעו על חלק מיעדיו האחרים של מסע סנחרין. התיאור המקראי מורכב משלושה מקורות שונים, ששולבו זה בזה ברצף אחד, בתוך התיאור במלכים ב', פרקים י"ח וי"ט. פותח את התיאור, תיאור בעל אופי של כרוניקה, שהוא גם לא מאוד רחוק מהתיאור במקורות האשוריים ומהשחזור הכללי של מהלכו של המסע האשורי, ואפשר לקרוא במלכים ב', י"ח, פסוקים 13 עד 16. ובארבע עשרה שנה למלך חזקיה, עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה בצורות, ויתפסם. וישלח חזקיה ומלך יהודה אל מלך אשור לחישה לאמור, חטאתי, שוב מעלי, את אשר תיתן עלי, אשא. ויעשה מלך אשור על חזקיה, מלך יהודה, שלוש מאות כיכר כסף, ושלושים כיכר זהב. ויתן חזקיה את כל הכסף הנמצא בית אדוני ובאוצרות בית המלך. בעת ההיא קיצץ חזקיהו את דלתות היכל אדוני ואת האומנות אשר ציפה חזקיהו מלך יהודה, ויתנם למלך אשור. לפי תיאור זה, ירושלים לא נכבשה בשל כניעתו של חזקיהו ותשלום מס כניעה כבד, כאשר מעניין לשים לב שבכתובת של סנחריב כולל המס הזה 30 כיכר זהב ו-800 כיכר כסף, ואילו בתיאור הכרוניסטי במקרא כולל המס מספר דומה של כיכרות זהב, 30, אך רק 300 כיכר כסף. האם הייתה זו טעות סופרים באחד המקורות של ספרה 3 ל-8 או שינוי מכוון? לפי הכרוניקה המקראית, המסע האשורי כוון כנגד ערים רבות ביהודה, וכאשר היה סנחריב בלכיש, שלח אליו חזקיהו שליחים ונכנע לפניו. יש בתיאור הזה התייחסות למחיר הכבד ששילמה יהודה על המרד, לחורבן הכבד של ערים רבות בממלכה, לשעבוד הכבד שבא בעקבות הכניעה, ועל רקע כל אלה ברור גם שירושלים ניצלה מחורבן ולא נכבשה על ידי האשורים. מיד אחרי הכרוניקה הזו, בהמשכו של פרק י"ח ובפרק י"ט בספר מלכים ב', מובאים שני סיפורים נבואיים מקבילים ועוקבים, שבהם מתמקד הסיפור בהצלתה המופלאה של ירושלים מכיבוש ומחורבן בעת המסע האשורי. ומתבטאת בהם התפתחות הדרגתית של רעיון בחירת הנצח של האל והבטחת הנצח שהוא נתן לירושלים. הסיפור הראשון במלכים ב' יח' 17 עד יט' 9, ואשר סופו נקטע והוא עבר לאחר הסיפור הנבואי השני והוא נמצא ביוט' 36-37, הסיפור הזה נפתח מיד אחר התיאור של הכניעה והשיעבוד של חזקיהו בתיאור הכרוניסטי, ומתאר את המשלחת ששלח סנחיריב לירושלים. וישלח מלך אשור את טרטן ואת רב סריס ואת רב שקה מן לכיש אל המלך חזקיהו בחיל כבד ירושלים. ויעלו ויבואו ירושלים ויעלו ויבואו ויעמדו בתעלת הבריכה העליונה אשר במסילת שדה קובץ. הסיפור מתמקד בנאום של רב שקה, שבמרכזו חוסר הסיכוי של יהודה לעמוד בפני הצבא האשורי האדיר. וההצעה ליושבי ירושלים להיכנע ולצאת לגלות, אין אלטרנטיבה אחרת, תוך קריאה, אני קורא בפסוק 32 עד 35. ואל תשמעו אל חזקיהו, כי יסית אתכם לאמור, אדוני יצילנו. ההצל הצילו אלו, אלוהי הגויים, איש את ארצו מיד מלך אשור? מי בכל אלוהי הארצות אשר הצילו את ארצם מידי, כי יציל אדוני את ירושלים מידי. התגובה שמתוארת את דברים אלה בתיאור בספר מלכים ב' היא מבוכה גדולה ובהלה. כאשר לפי יט אחד, אני מצטט, ויהי כשמו המלך חזקיהו, ויקרע את בגדיו, ויתכס בשק, ויבוא בית אדוני, וישלח את אליקים אשר על הבית, ואת שבנה הסופר, ואת זקני הכהנים, מתכסים בשקים אל ישעיהו הנביא בן אמוץ, ויאמרו אליו. פה אמר חזקיהו, יום צרה בתוכך ונאצה היום הזה, כי באו בנים עד משבר וכוח אין ללידה. אולי ישמע אדוני אלוהיך את כל דברי רב שקה, אשר שלחו מלך אשור אדוניו, לחרף אלוהים חי והוכיח בדברים אשר שמע אדוני אלוהיך ונשא תפילה בעד השארית הנמצאה. תגובתו של ישעיהו הנביא חדה וברורה, והיא מבטאת את הצלתה המופלאה של ירושלים, פסוקים 6-7. ויאמר להם ישעיהו, כה תאמרו נלדוניכם, כה אמר אדוני, אל תירא מפני הדברים אשר שמעת, אשר גידפו נערי מלך אשור אותי. הנני נותן בו רוח, ושמע שמועה, ושב לארצו, והפלטיו בחרב בארצו. זאת הנקודה שהסוף של הסיפור מועבר הלאה, ומשתלב הסיפור הנבואי השני. שמצטט מעט מה מסופר בנבוא, בנאום הנבואי הראשון, מרחיב מאוד בנאום של ישעיהו, ומדגיש עוד יותר את הצלתה המופלאה של ירושלים. השילוב של הסיפור הנבואי השני במלאכים ב' י"ט 9, נעשה באמצעות הפועל וישב, במובן של חזרה למעשה שתואר קודם. לכן הוא מתחיל ואומר, וישב, סנחריב, וישלח מלאכים אל חזקיהו לאמור. לאחר שמתוארים בקיצור עיקרי הדברים מהנאום של הרב שקה בסיפור הקודם, מתואר בפסוק 14, ויקח חזקיהו את הספרים מיד המלאכים, שהוא קיבל מהאשורים, ויקראם ויעל בית אדוני, ויפרסהו חזקיהו לפני אדוני. תפילת חזקיהו לאל מתוארת בפסוקים 5, 15 עד 19, ואז בפסוק 20 מתוארת תשובתו של הנביא. וישלח ישעיהו בן אמוצא אל חזקיהו לאמור, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אשר התפללת אליי אל סנחיריב מלך אשור, שמעתי. זוהי הפתיחה לאחת השירות הנפלאות שיש במקרא על הגנת הנצח של האל על ירושלים. פסוקים 21 עד 34 הם פסוקים נפלאים, נצטט רק מעט ממה שיש שם. זה הדבר אשר דיבר אדוני עליו, בזה לך, לעגה לך בתולת בת ציון, אחריך ראש הניעה בת ירושלים. את מי חירפת וגידפת ועל מי הרימות הכל ותישא מרום עיניך על קדוש ישראל. הדברים נגמרים בהבטחה שסנחריב לא יכבוש את ירושלים, בפסוקים 32-34. לכן כה אמר אדוני אל מלך אשור, לא יבוא אל העיר הזאת ולא יורה שם חץ, ולא יקדמנה מגן, ולא ישפוך עליה סוללה. בדרך אשר יבוא בה, ישוב, ולעיר הזאת לא יבוא נאום אדוני. וגנותי אל העיר הזאת להושיעה, למעני ולמען דוד עבדי. שני הסופים של שני הסיפורים הנבואיים משתלבים זה עם זה בסופו של התיאור, ובו גם מתואר מותו של סנחריב שנרצח כעבור שנים רבות במקדש שבנינווה. ניכר שבסיפור הזה התפתח מאוד הרעיון של הצלת ירושלים, ונורא יפה לראות את הדירוג שיש בין שני הסיפורים הנבואיים על רקע הסיפור הכרוניסטי, כאשר ככל הנראה הראשון נכתב זמן לא רב אחרי מסע סנחריב, כאשר הרעיון של הבטחת הנצח החל להתגבש, והשני כבר נכתב כחלק מהיצירה המשנה תורתית בסוף המאה השביעית ומתבטא בו רעיון הבטחת הנצח בכל עוצמתו. יש בשני הפרקים שמתארים את מסע סנחריב סיום הולם לפרקים האחרונים שבהם עסקנו בסיפור שלא סופר על האזורים בממלכת יהודה שהיו רחוקים מהעין ומהלב של יושבי ירושלים. ועד כמה ההיסטוריוגרפיה המקראית ממוקדת בירושלים, ממוקדת במקדש ובשושלת בית דוד. גם כאשר היה מידע על גורלם של שטחי הממלכה האחרים, על מרכזיותה של השפלה במסע סנחריב, ועל החורבן הכבד שעבר עליה בעת מסע סנחריב, הדגש בתיאורים ההיסטוריים הוא על גורלה של ירושלים, והסיפור מתמקד ברעיונות המשנה תורתיים שרווחו בירושלים בעת כתיבתו, למען הקהל המאוד ברור שעמד אל מול עיניהם של המחברים. בחלק הבא של הסיפור שלא סופר, נרחיק את עדותנו עוד יותר מהעין ומהלב של הסופרים הירושלמיים, בחלק המקרי גם עוד יותר מהזמן, ונשאל את עצמנו מה הם ידעו על תולדותיה של ממלכת ישראל, ואיך הם תיארו את החלק הזה בהיסטוריה שלהם על תולדותיה של ממלכת יהודה, או ממלכות ישראל ויהודה. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.